הנה חידה. איך מנהלים מערכת בריאות שמנסה להתמודד עם מגפה מתפשטת במדינה של 327 מיליון אנשים ששטחה 10 מיליון קילומטר רבוע? התשובה הקצרה היא שלא מנהלים. I heard about it in China, came out of China, I heard about it. And we made a good move, we closed it down, we stopped it. התשובה הארוכה היא קצת יותר מורכבת. מערכת הבריאות האמריקנית שונה מאוד מזו הישראלית. אין קופות חולים בארצות הברית, בתי חולים הם גופים למטרות רווח, לציבור אין ביטוח בריאות ממלכתי כמו בישראל, ורופאים מעדיפים לקבל חולים שיש להם ביטוח פרטי שמשלם טוב יותר. מערכת הבריאות בארצות הברית היא הכי פחות יעילה בעולם. האמריקנים מוציאים על בריאות יותר מכל מדינה אחרת, אבל שירותי הבריאות אינם זמינים לכלל הציבור. We had a terrific meeting with the insurance companies, a real example of a public-private partnership where they agreed to waive co-pays for testing, not do any surprise billing, and also cover the costs. הוסיפו על זה חברה מאוד מפולגת. Many in the liberal media using, and I mean using, coronavirus in an attempt to demonize and destroy the president. ונשיא שטוען שזה לא יותר גרוע משפעת. Look, right now I guess we're at 26 deaths. And if you look at the flu for this year, we're looking at 8,000 deaths. וקיבלתם מתכון לחוסר תפקוד ממשלתי. ובאמת, אמריקאים רבים עדיין לא יודעים מה לעשות ואין להם גם את מי לשאול. זמן ההמתנה במוקדי המידע הטלפונים מרקיע שחקים. לחלק גדול מהעובדים אין ימי מחלה, והם לא יכולים להרשות לעצמם לשבת בבית אפילו אם הם חולים. במקביל, למרות שעכשיו הבדיקות כבר מסובסדות על ידי הממשל, לא בהכרח יש מספיק בדיקות זמינות לכולם, ויש הרבה מאוד בלבול ודיסאינפורמציה. Not enough is being done to stop the spread of the coronavirus. I know because I am currently sick in quarantine after caring for a patient who tested positive. וכאן בולט החלק הייחודי באמריקה. לוואקום שמשאיר אחריו הנשיא, נכנסים מנהיגים בדרגים המקומיים של הממשל. הם מקבלים החלטות דרמטיות, לא מתעלמים מהנגיף, ופועלים בשביל להילחם בו. Facilities within that area, schools within that area would be closed for 2 weeks. We'll go in, we'll clean the schools and assess the situation. בזמן שהנגיף מכה בעוד קהילות ומדינות ברחבי ארצות הברית, מתחיל להדביק גם את מערכת הבחירות האמריקנית שכעת בעיצומה. הנגיף הופך פוליטי. Trump's people were saying just a little while ago that yeah, we're working on a vaccine. Hopefully they are. So let me tell you, elected president, everybody in this country will get that vaccine absolutely free. Now Bernie thought it was so noble to say how he'd make a vaccine free once it was available. I say, why not make it available now? בניסיון לסייע לכלכלה, הנשיא טראמפ כבר הבטיח לתמוך בתעשיית ספינות הנופש, בתעשיית התעופה, ואפילו בחברות האנרגיה שאיבדו עשרות אחוזים מערכן בעקבות צלילת מחיר הנפט. We're going to be helping that industry. Likewise with the airline industry, they're taking very, very strong steps for people coming into our country. אבל בינתיים, חבילת הצעדים הכלכליים שהביא הנשיא לאישור הקונגרס, הפחתות מס הכנסה וצעדים נוספים בשווי 800 מיליארדי דולרים, נדחתה על ידי הדמוקרטים. עדיין מוקדם להעריך אם המשבר הכלכלי התפתח למיתון של ממש. מה שכן ברור עכשיו הוא שהשיא עוד לפנינו. גם מבחינה רפואית, גם מבחינה כלכלית וגם בהשפעה של הנגיף על הבחירות. Be calm. It's really working out and a lot of good things are going to happen. Thank you very much.